רוצה להודות, איציק איתן יהיה בתחילת הסשן הבא, האלוף שלנו, ואני חושב שאפשר באמת להתרשם משלושה, בינתיים שני אנשים, מיוחדים בתחומם, מקצוענים, שממלא את הלב לראות איך שהם התחברו לעניין. אז פרופסור פרץ לוי, מגיע לך גם משהו. בבקשה, דן, אתה ממשיך. טוב, אנחנו ממשיכים ואנחנו רוצים עכשיו להציג פרויקט שאנחנו עובדים עליו שנתיים, אני חושב, נכון? משהו כזה, אם לא יותר. אנחנו רוצים להשיק פה היום את פורטל הצפרות החדש, שהוא חלק מהפרויקט של רשת מרכזי הצפרות הלאומית. אמנם בתוכנית כתוב שהוא יוצג על ידי יוסי לשם ואנוכי וערד בן דוד, אבל יציג אותו יואב פרלמן, שהיה חלק מהצוות שהקים את הפורטל. תכף הוא יציג את כלל הצוות. יואב הוא מבחירי הצפרים בארץ, יש לי הכבוד לעבוד איתו במרכז הצפרות כבר הרבה שנים, אקולוג, מוביל סקרים. לא, הוא לא דוקטור, אבל הוא אולי פעם יהיה. ויואב בעצם יציג את שתי ההרצאות הבאות. הוא יציג עכשיו את הפורטל, ואחר כך הוא ידבר על הנושא, אולי אחד מהנושאים החמים ביותר היום שאנחנו עוסקים בהם, וזה כל התחום של מה מצבם של הציפורים שלנו. יואב יציג את זה אחר כך הרבה יותר טוב ממני. אז יואב, אני מאוד גאה ושמח להציג את פורטל הצפרות הישראלי החדש. טוב, בוקר טוב, שמח לראות את כולם כאן. מה שנעשה בדקות הקרובות, אם אפשר קצת לכבות אורות, שנראה את המסך יותר טוב. אני אשתדל לא להאריך יותר מדי בדברים כלליים, ממש ניתן את הקרדיטים שצריך ואת ההקדמה הזריזה, ומהר מאוד אני רוצה להיכנס איתכם לאתר ממש, ואני אציג לכם את האתר עצמו. כמו שכבר הצגנו מוקדם יותר, ההקמה של הפורטל היא בעצם חלק מפרויקט גדול של הקמה של רשת מרכזי הצפרות. כל הערימה הזאת של הלוגוים שאתם רואים פה, אלה השותפים הרבים להקמה של רשת מרכזי הצפרות ושל הפורטל. אז תודה לכל השותפים, לכל מי שעזר ותמך. המערכת הזאת היא מאוד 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 מיוחדת, מערכת ראשונה מסוגה בישראל, משלבת הרבה מאוד סוגים של מידע, פונה לקהל מאוד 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 רחב, זאת אומרת היא מתאימה, כמו שהצגנו כאן קודם, גם לבני נוער ולתלמידים ולמורים ולחובבים לגמרי, וגם פונה לקהל המקצועני ביותר, של הצפרים המקצוענים ביותר, גם כלי עבודה, פשוט כלי עבודה לצפרים שעובדים בשדה, וגם עם המון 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 מידע. אז זה ייחוד אחד של המערכת הזאת. הייחוד השני זה בעצם הכישורים. אנחנו מנסים כמה שיותר לשלב בין המרכיבים השונים של האתר. המערכת מורכבת מכמה מערכות משנה, עם הרבה מאוד דברים שנמצאים מאחורה, שלא רואים על המסך, והחיבורים והכישורים בין החלקים השונים של הפורטל, אני חושב, יוצאים מערכת מאוד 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 מיוחדת. מה שמאוד מאוד חשוב ומה שמעניין אותי במיוחד בפורטל הזה, זה הנושא של התצפיות, המאגר של התצפיות, מאגר המידע, שאנחנו אוגרים את המידע לא בשביל הכיף שלנו ולא בשביל, רק בשביל לשתף. כמובן שלשתף זאת מטרה חשובה וראויה, אבל זאת בעצם העבודה שלי, לקחת את המידע שאנחנו אוספים גם מהקהל הרחב, מצפרים ומהסקרים שאנחנו עושים, כדי לייצר מזה בעצם מסמכי מדיניות ולעשות שמירת טבע יותר טובה. זה לא מידע שרק נאגר ומוצג, אלא אני מקווה שגם נדע להשתמש בו בצורה מושכלת. רגע, זה לאחר כך. בואו נמצא את זה. אז סגרו לי את החלון, אבל בואו נראה. למטה מימין. אוקיי.
טוב, אז לאט לאט, אוקיי, אני... תסתכלו על הכתובת למעלה, birds.org.il, אתם אולי זוכרים את זה מהגלגול הקודם, בעצם לקחנו את הפלטפורמה הישנה, אבל זה הפך להיות משהו אחר וחדש לגמרי, ככה נראה דף הבית שלנו. אני רק רוצה להגיד, קודם כל אנחנו היום משיקים את השלב הראשון, אבל מבחינתנו זאת רק תחילת העבודה, אנחנו, יש לנו המון המון עבודה לפנינו, ואנחנו ממש מיום ליום מוסיפים ומעדכנים ומשתפרים. בהמשך אני אראה לכם את הדברים העיקריים שהתווספו בחודשים הקרובים. כיום, היום, האתר מוצג טוב בכרום, בדפדפן של גוגל כרום, פחות טוב בדפדפנים אחרים, עוד שבוע, שבועיים, משהו כזה, אנחנו נצליח כבר להציג את זה יותר טוב גם בדפדפנים אחרים. בינתיים בימים הקרובים תסתכלו בכרום. זה דף הבית שבעצם ממנו מגיעים לכל התחומים השונים. אלה הלשוניות העיקריות, תכף נתחיל לעבור על הלשוניות. בצד ימין יש לנו חדשות, חדשות שאנחנו מעלים, כתבות, כתבות שאנחנו כותבים בעצמנו, כתבות שאנחנו מקבלים מאחרים, אז כל מי שרוצה לכתוב כתבות מוזמן לפנות לערד בן דוד, מנהל התוכן שלנו, אפשר להציג את הכתבות ככה או ככה, זה לא משנה, אותו דבר. בצד שמאל אלה תמונות, התמונות האחרונות שעלו לגלריות שלנו, תכף נדבר על התצפיות, על העניין של התצפיות. למטה יש פה את הדברים היותר אינטראקטיביים, תכף אני אדבר על זה עוד, תמונות מקם, משדרי לוויין שנמצאים על ציפורים ומצלמות בכינון. פה יש את המפה הארצית של מוקדי הצפרות, גם תכף אנחנו נדבר על זה. אוקיי, אז אמרתי, זאת הלשונית המרכזית שנמצא בה בעצם חלק גדול מהמידע, נתחיל במרכזי הצפרות. אוקיי, אז יש לנו את כל מרכזי הצפרות ששייכים לרשת מרכזי הצפרות. יש פה כמה עמודים, בעתיד יהיה לזה תצוגה קצת אחרת, אפשר להיכנס לזה מכאן, אפשר להיכנס לזה מהמפה, אני אראה לכם דוגמה לאחד מהם. אוקיי, תחנה לחקר ציפורי ירושלים, אז יש מידע, צילומים, אירועים, פעילויות, בקרוב יהיו גם חדשות, זו דוגמה אחת למרכזי צפרות. פרויקטים, פרויקטים שונים שלנו, שאנחנו עושים, לדוגמה, במקרה, אוקיי, שיטות מעקב, זה דרך אחרת לגשת למה שראינו קודם, מצלמות, אוקיי, מצלמות זה בעיקר בעונת הכינון, כרגע יש לנו ארכיון עם סרטונים מהעונות הקודמות, אבל כרגע אין מצלמות פעילות, בקיץ יהיו מצלמות פעילות. מקם, אוקיי, מקם, שוב, הוא לא עובד כל השנה, כשיהיו תמונות עדכניות אז הוא יהיה מחובר, כרגע יש גם ארכיון, משדרי לוויין, כמו שראינו קודם. מאמרים, קישור לאותו דבר שראינו קודם, אירועים, זה כל מה שקשור לטיולים, כנסים, הרצאות, דברים כאלה. הדף הזה הוא בעצם מרכז את כל תוכניות החינוך והתוכניות לקהל הרחב. יש פה ערכות שלמות עם כל החומר וכל המידע שאתם מכירים, מאוד מתאים לבתי ספר, למורים, לתלמידים שרוצים לבנות תוכניות חינוכיות על בסיס המידע הזה. זה אחד החידושים הגדולים ואחד הכלים הכי מגניבים באתר הזה. בעצם אנחנו מאפשרים לכל אחד לתכנן לעצמו או לבחור לעצמו את מסלול הטיול, טיול צפרות ברחבי ישראל. יש בעצם שלוש דרכים מרכזיות לעשות את זה. אחת זה לעשות את זה בעצמנו. השני, זה אלה הטיולים המודרכים שלנו, זה בעצם מאפשר פה להתחבר ולהירשם לטיולים שלנו, של מרכז הצפרות, של החברה להגנת טבע. פה בעצם לכל שבוע יש לנו שניים, שלושה, ארבעה טיולים מומלצים, אוקיי? טיולים שאנחנו כתבנו, הכנו אותם, מה אפשר לראות, איך להגיע. אוקיי, אז זה ממש מתעדכן כל שבוע. אוקיי, ובעצם פה בכלי הזה
אפשר ממש לבחור בכל מקום בארץ, בכל תקופה של השנה, אפשר לדעת מה לראות, אז אני יכול לבחור, הדיפולט כמובן זה התאריך של היום, אפשר לבחור את כל תאריך אחר שרוצים, את המינים בוחרים או בהקשה רגילה, ננסה נגיד איפה רואים היום הגורים, איפה הגור, אוקיי, הרשימה היא לא הרשימה של כל 540 המינים שיש בישראל, אלא מה שהגיוני בעונה הזאת, אוקיי, אז בחרתי את שני המינים, ובואו נראה מה יצא לנו, אוקיי, אז כמובן ההמלצה הראשונה זה להגמון החולה, זה המקום הכי טוב לראות כיום הגורים, עכשיו התוצאות האלה הן לא באות משום מקום, מאחורה יש טבלאות ענקיות שבנינו לכל מין, בכל שבוע של השנה, איפה הכי טוב לראות אותו, אז אפשר, כל אחד ממש יכול לבחור לפי מינים, לפי אתרים, גם וגם, יכול לבחור לעצמו את מסלול הטיול. זה עוד מגה פרויקט שעשינו בהקמה של הפורטל הזה, עשינו פה, בהתחלה קראנו לזה אנציקלופדיית המינים, יש פה בעצם מידע על ציפורי ישראל, כרגע יש לנו כ-200 מינים, נראה לכם דוגמה, מה נראה לכם? אוקיי, נושא יום, אוקיי, דיברנו, ראינו קודם את הסרט של הבאז השחור, זה עוד לא, אוקיי, באז מצוי, אוקיי, אז ממש על המינים האלה יש את הטקסט, מאוד כתוב היטב וערוך היטב, צילומים, על חלק גדול מהמינים יש סרטונים, יש קולות, קישור לאתרים חיצוניים, ציפורים דומות, ציפורים שאפשר להתבלבל בהם בזיהוי, אוקיי, אז נגיד זה הבאז אדום, אוקיי, עוד פעם יש עליו את כל הדברים, אז על המון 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 מינים, יש פה מידע מאוד, מאוד מיוחד ומאוד מעניין, וזה ילך ויתעדכן, בסוף אנחנו נגיע, לא יודע אם נגיע לכל ה-540, אבל ננסה למלא כמה שיותר. גלריות, אוקיי, לכל משתמש, יש לו אפשרות לפתוח גלריה משלו, להעלות תמונות, אז צלמים יכולים לבחור גלריה משלהם. העורך, בעצם עורך התוכן מעלה את הצילומים שנראים לו מיוחדים ומעניינים, ומציג אותם בעצם בפרונט, אז אלה הגלריות. צור קשר והודות, אלה הדברים די סטנדרטיים. עכשיו, מה שחשוב, את כל הדברים האלה בעצם אפשר לעשות בלי להירשם, אבל בשביל לדווח על תצפית חדשה, צריך להירשם. בואו נראה אם הוא ייתן לי להירשם. אוקיי, לא להציץ עכשיו. אני בעברית או באנגלית, קשה לי לראות. בעברית? בואו נראה אם זה עבד. לא, אולי זה כן ב... לא, אני פשוט קשה לי לראות אם זה בעברית או אנגלית פה. אוקיי. לא, אל תשמור. ואנחנו, אוקיי, אז עכשיו אני מחובר. מי שעוד לא נרשם, מוזמן להירשם. יש לנו בכניסה עמדות עם מחשבים שמציגות את האתר ומאפשרות הרשמה, אז תרשמו ואפשר לדווח על תצפית. אוקיי? אז אני אראה לכם תצפית. היום בבוקר, לפני שבאנו לכאן, אני ודן אלון, אוקיי, בשעה 6 נפגשנו, אוקיי, היינו ברכבל העליון נגיד, בחרמון, אוקיי, המפה מתעדכנת, היינו מאוד זריזים הבוקר, מצאת החרמון, היה שם מעט קריר, נוותר על כל שאר פרטי המזג אוויר, בית גידול, נגיד אלפיני, כל בית הגידול שם הוא אלפיני, לא היינו שם סתם, היינו חלק מסקר עופות
משתפים וממשיכים. אוקיי, אז ראינו שם חצוצרן. אחד, צחיחנית. והיו הרבה בזבוזים אדומי מצח. היו 10 זכרים ו10 נקבות. אוקיי, ונראה אם הוא רוצה לקבל את זה. אוקיי, יש לי פה בעיה עם בזבוז אדום מצח. מה הבעיה? אוקיי, זה מין נדיר בישראל, אם אני בטוח שזיהיתי מין זה נכונה. אוקיי, אז אני אכתוב פה שאני בטוח. אוקיי, אבל הרעיון הוא שיש לנו מאחורי כל מין טבלאות ולידציה שמאפשרות לנו בעצם לדעת אם התצפית הזאת היא הגיונית או לא, כדי שמנהל הנתונים, שזה אני, יהיה בטוח שזה זה, אז אני אעלה לו צילום, שהוא ידע איפה אני. עכשיו בוקר, פוטל צפרות, נעלה לו את הצילום של הבזבוז אדום מצח. אוקיי, ושמרתי. אוקיי, נקלט בהצלחה. היום העניין של הממשק של המשתמשים, עדיין, שוב, זה צריך עוד כמה ימים, עוד כמה ימים ממש כבר יהיה לכל אחד את האזור האישי שלו, עם המחברת האישי, הוא יוכל להסתכל על התצפיות שלו, יוכל להיכנס למאגרי המידע, אבל זה ייקח עוד כמה ימים. אוקיי? אז זאת בעצם הייתה הצגה מאוד זריזה של האתר, אבל שוב, תיכנסו, תירשמו ותתרשמו. הדברים העיקריים שהולכים להיות בקרוב, תוך חודשים ספורים, עד משהו כמו מרץ, תהיה לנו אפליקציה, גם בעברית, גם באנגלית, שתאפשר לנו גם את העניין הזה של בחירת מסלולי טיול, לדווח על תצפיות ממש מהשדה, ועוד כמה דברים. אנחנו נפתח בעצם את הממשקים, ממשקי העבודה שלנו, גם לטיבוע וגם לסקרים, ממש נוכל לעבוד עם המערכת הזאת בשדה. אנחנו מקימים אתר באנגלית, שגם באביב הוא כבר אמור, עוד כמה חודשים באביב הוא אמור לעמוד ולשרת בעצם את כל אותם צפרים שמגיעים לישראל מחול, כשהם צופים בציפורים בארץ. ושוב, כמו שאמרתי, זה דבר שאנחנו גומרים לעבוד עליו, ממש בקרוב זה יהיה מוצג כבר באתר. החיבורים השונים, החשיפה למאגרי מידע השונים, היכולת של המשתמשים לחפש במאגרי המידע ולהוציא משם דברים, אם זה דרך כלים שונים, אם זה דרך האנציקלופדיית המינים, יהיו לנו שם הרבה מאוד דברים מאוד חשובים ומאוד מעניינים. זהו, יש לנו כמה דרכים שאפשר להישאר מחוברים ומעודכנים. פתחנו דף פייסבוק, זה השם של הדף שלנו, אז אפשר להתחבר ולהתעדכן. כל התוכן החדש שיעלה למערכת, נעדכן אותו בפייסבוק. כמו שאמרתי קודם, יש לנו מנהל תוכן, ערד בן דוד, הוא יושב מאחורי הכתובת אימייל הזאת, אז אפשר לפנות אליו, להיות איתו בקשר, להישאר מעודכנים, וככה נתחבר. אני אסיים את הפרק הזה. אני רוצה להודות קודם כל לכל העמיתים שלי, עבדנו מאוד מאוד קשה בזמן האחרון להרים את המערכת הזאת, איתי, דן, יוסי, ערד, גדעון ושמשון. תודה מיוחדת לכל מי שהשתתף במלאכת הכתיבה, לכל הצלמים ששלחו צילומים, דברים שמאוד מאוד חשובים. ושוב, כמו שאמרתי, מי שרוצה להמשיך ולכתוב ולצלם ולתרום, מאוד מאוד נשמח לקבל את כל הדברים שלכם. תודה מיוחדת לחברת YKM, שהם בעצם אלה שעומדים על הצד הטכני, מאחורי הצד הטכני של המערכת הזאת. גם עבדו מאוד מאוד קשה, במיוחד בחודשים האחרונים. נתנו גז רציני והגענו להשקה היום. אז תודה רבה לכולם. וזהו, באמת, תיכנסו למערכת, תשתמשו, תכתבו, תשתפו. מאוד מאוד חשוב לנו המידע מכם. בהרצאה הבאה שלי,
אני אסביר לכם למה המידע הזה מהגולשים, מהמשתמשים של הפורטל מאוד חשוב. אז תכף אני אדבר על זה. תודה, ואנחנו נמשיך מיד למצגת הבאה.